וכמה מילים על מקורו של האבץ במזון, איפה הוא נמצא. אז האבץ מצוי בעיקר בזעירי דלעת, בבשר אדום, בביצים, בגבינות, בקטניות, בטופו, אך יש לציין כי אנו סופגים בממוצע כ-20-40% מתכולת האבץ שבמזון. וכמה מילים על מזונות מעולם הצומח שעשירים באבץ. אז מזונות מעולם הצומח שעשירים באבץ הם בעיקר טחינה שמכילה בין 1.5 ל-3.5 מיליגרם אבץ לכף, לטחינה גולמית הכוונה, זרעי דלעת שמכונים גם גרעינים לבנים, 7.6 מיליגרם ל-100 גרם, אוקיי? זה רמה יפה. זרעי חמניות שמכונים גם גרעינים שחורים, 5 מיליגרם ל-100 גרם, פיסטוקים 2.2 מיליגרם ל-100 גרם, אגוזי קשיו 5.4 ל-100 גרם, 5.4 מיליגרם ל-100 גרם, גם שקדים בערך 3.5 מיליגרם ל-100 גרם, עדשים וחומוס מבושל בערך 2.5 מיליגרם לכוס, שעועית אזוקי, שעועית מבושלת אזוקי, 4 מיליגרם בערך לכוס, טופו בין 1.5 ל-4 מיליגרם לכוס, קמח שיפון בערך 6 מיליגרם, 6.5 מיליגרם לכוס בערך, פירות וירקות עליים ירוקים, יש ריכוזים נמוכים בהרבה של אבץ, בעקב תכולת המים הגבוהה שלהם, בשר אדום רזה, דגנים מלאים, קטניות מספקים לרוב את ריכוזים הגבוהים ביותר של האבץ. ובדרך כלל בטווח של 2.5 עד 5 מיליגרם פר 100 גרם משקל גולמי. בהשוואה לדגנים מזוקקים שמכילים 0.5, כלומר חצי מיליגרם ל-100 גרם. אוקיי? כלומר יש הבדל בין דגנים מלאים ללא מלאים, לנקיים, לבנים.